שליחים ושליחות יקרים, שלום לכולם ובשורות טובות. בימים האחרונים חווינו במדינת ישראל ולמעשה בעם ישראל ימים של פוגרום. חזרנו לצערי יום אחד, רק יום אחד, לימי הגלות, ובמדינת ישראל, בדרומה של מדינת ישראל, התרחש ממש פוגרום. מה ההבדל בין פוגרום לבין מלחמה? פוגרום זה מצב שאנחנו לא יכולים להגן על עצמנו, שתוקפים אותנו, ששוחטים אותנו. מלחמה, אנחנו יכולים להילחם. פוגרום נעשה באזרחים, מלחמה נעשית עם חיילים. והחמאס באו ותקפו אותנו כפי שהיה בגלות. לא היה דבר כזה בהיסטוריה של מדינת ישראל, פרעות ופוגרומים על אדמת ארץ ישראל. הדבר הזה הוא חמור ביותר, והדבר הזה לא יקום ולא יהיה. זאת ההבטחה האישית והאלוקית שלנו במדינת ישראל. אפשר לומר שליום אחד, ביום שמחת תורה שהפך ליום מר ונימר, כמעט איבדנו את התחושה של מדינה, כיוון שמדינה זה בית, מדינה זה ביטחון, וביום הזה איבדנו את הביטחון ואת הבית לקצת זמן, אבל זה לא יקרה, זה חד פעמי וזה לא יחזור על עצמו. והשאלה המאוד בקצרה היא, מה המסר בימים אלה? מה אנחנו מציעים במכון שטראוס עמיאל להציע לכם ולקהילותיכם, איזה מסרים להעביר בימים אלה? המסר הראשון, לפי דעתי, צריך להיות מסר של ערבות ושותפות. מסר של ערבות, איש לרעהו יעזורו ולאחיו יאמר חזק. כולנו אחים, כולנו שותפים במצב הזה. כפי שהרמב״ם אומר, הפורש מדרכי ציבור, מי הוא הפורש מדרכי ציבור? מי שלא נכנס בצרתם ולא מתענה בתעניתם, אלא הולך בדרכו כאחד מגויי ארץ. אנחנו צריכים כולנו להרגיש את הכאב אחד של השני, בני ארץ ישראל כלפי בני חוץ לארץ, בני חוץ לארץ כלפי בני ארץ ישראל. ערבות ושותפות. המסר השני צריך להיות, לפי דעתי, מסר של אופטימיות וביטחון. אנחנו צריכים להיות בטוחים שנצח ישראל לא ישקר. היה פוגרום, אבל מכאן והלאה אנחנו נעבור למלחמה. אנחנו נראה את כוחו של עם ישראל. והביטחון הזה צריך להעביר אותו גם לעצמנו וגם לאנשים, לגברים ונשים בתוך קהילותינו, ולזכור שעם הנצח לא מפחד מדרך ארוכה. הדרך היא ארוכה, ובתוך הדרך יש פוגרומים ויש מלחמות, אבל עם הנצח לא מפחד. ביטחון בימים אלה, זה מה שאתם צריכים להעביר לאנשים בקהילות ולתלמידים בבתי הספר שלכם. המסר השלישי צריך להיות, לפי דעתי, כוחו של צה"ל. נכון, הייתה הפתעה, נכון, הייתה תקלה, אבל צה"ל הוא עדיין הצבא הטוב והחזק ביותר בעולם. אין ספק בכך. ואת זה אנחנו נוכיח בקרוב, וזה אתם צריכים גם להעביר לאנשים אצלכם. והמסר הרביעי הוא מסר של אחדות. ברכינו אבינו כולנו כאחד. יש מחלוקות, יש פילוגים, יש קבוצות, יש זרמים, אבל כעת כולנו ביחד במסר של אחדות. אנחנו נמצאים בימים אלה במצב שיש לנו שליחים שחזרו לארץ להילחם, עזבו את האישה ואת הילדים לפרק זמן, יחזרו לשלום לביתם, אבל באו ארצה להילחם. אנחנו גאים בכם. ואנחנו אוהבים אתכם, ואנחנו גאים בשליחים שנמצאים בקהילות ונושאים את דגלה של ארץ ישראל ומדינת ישראל ועם ישראל. אני מבקש לברך את כולם, את השליחים שחזרו, את השליחים שנמצאים בקהילות, את כוחות הביטחון, את חיילי צה"ל,
את כוחות המשטרה, את כוחות הרפואה, את המשפחות של הנרצחים, את הפצועים, את המשפחות של הנעדרים והחטופים, ואת כל השלוחים, ואת כל השליחים כולם, בברכת ואתה שלום וביתך שלום וכל אשר לך שלום, חזק ונתחזק בעד עמנו ובעד הרי אלוקינו. אנחנו לרשותכם בכל דבר ועניין.